טוב, ועדת החקירה שהתכנסה כאן בהפסקה לעניין חילופי התפקידים ואופטימיות מול פסימיות, החליטה שיש לה מסקנות אישיות, ועיקרן שאנחנו עכשיו, עכשיו אנחנו עושים את האייטם החיובי. עכשיו, לא שומרים לסוף התוכנית. לא הכל שחור. יש לא, אנחנו לא באמת כאלה איומים, אבל... זה מה שאפשר ללמוד ממנו תרתי משמע. ממך, רוחמה ווגל, שלום. שלום וברכה, בוקר טוב, תמר ומוטי. מנהלת תיכון עמית במעלה אדומים. קודם כל, את בעצם עומדת בראש חטיבה, בראש בית ספר חטיבה עליונה, מצטיינת. אתמול משרד החינוך פרסם בעצם את יותר מ-300 חטיבות עליונות שנבחרו על הישגים ערכיים, חברתיים ולימודיים, אחת מהן היא זאת שאת עומדת בראשה. מה, את יכולה לעמוד לנו במספרים את השינוי, כלומר, למשל, זכאות לבגרות, לדוגמה? מה השתנה? כן. אז באמת, לפני 3 שנים, כשהגעתי לנהל את בית הספר, אחוז הזכאות עם בנות חינוך מיוחד עמד על 75%, ובשנה שעברה סיימנו עם 100% זכאות לבגרות, כולל בנות החינוך המיוחד, וזה גם אומר בגרות איכותית ששיפרנו גם את ההישגים במתמטיקה 5 יחידות, קבוצה מאוד גדולה של בנות הצליחו בבחינה, וגם באנגלית 5 יחידות. כמה תלמידות אגב? 100% מהתלמידות שם המספרה? אנחנו שמענו טוב, 100%? 100% זכאות לבגרות, כולל בנות חינוך מיוחד. בכמה תלמידות מדובר? אנחנו מדברים על, בכל שכבה יש לנו 3 כיתות, אז אנחנו מדברים על 70 בנות בכל שכבה. איך עושים את זה בדיוק? איך עושים את זה? מה המתכון? אז אני אגיד שיש פה כמה דברים שאני חושבת שמתחילים קודם כל עם אהבה מאוד מאוד גדולה לבנות, ואהבה גדולה של הצוות לבנות, צוות שמגיע כל יום בשמחה גדולה לבית הספר, מאמין שהבנות יכולות לפרוץ את תקרת הזכוכית, וחושב הרבה מאוד מחוץ לקופסה. ופה אני רוצה להגיד שכשאני הגעתי לבית הספר וזיהיתי, אמרתי, אין טעם לדבר הרבה, צריך לעשות. והחלטתי שאני מוציאה את התלמידות בעזרת הצוות המופלא שיש לי, לכל מיני חברות הייטק. הם היו בגוגל, הוקסמו ממה שהם ראו שם, הם היו במייקרוסופט, הם היו בסינטימדיה. כלומר, הם ראו לאן אפשר להגיע עם הישגים טובים. ממש, ממש. הבאנו לפה נשים, יוזמות, ואני לא סתם מדגישה את המקום של נשים, כי זה חלק מהאתגר. אני רוצה שכמה שיותר בנות יצאו מפה וישתלבו במקצועות ההייטק והן יכולות. אז ברגע שהם ראו את מה קורה בחוץ, הם הבינו שיש להם לאן לשאוף ולאן להתקדם, ולא הייתי צריכה לדבר הרבה, כי זה בעצמו יצר את האפקט. אבל זה לא מספיק. כי מעבר לזה, יש גם צורך לבנות מבפנים את המעטפת ואת הצוות התומך שרץ עם כל תלמידה. וגם בגלל שיש לנו מנעד מאוד רחב של תלמידות, אז היה צריך לבנות תוכנית פרסונלית לכל אחת. אם זה בנות חינוך מיוחד, איך מביאים אותם? זהו, שצריך פה כוח אדם, צריך פה משאבים שלא תמיד יש במערכת החינוך בארץ. את ממש נוגעת במקום כאבי תמר, אבל מסתבר שאפשר. אפשר, וזה להגיע משאבים, וזה לפנות לכל מיני גופים, וזה בעזרת הרשת, והרשות, ובאמת הצלחנו. מה זאת אומרת בעזרת הרשת? תני לנו דוגמה, מה זאת אומרת בעזרת הרשת? רשת עמית מובילה... חשבתי, אוקיי, אוקיי. רשת עמית. אני חשבתי, אמרתי, לא יודעת, פנו, איך כאילו אולי גייסו תמיכה ברשת החברתית? אבל מה שמעניין יותר את תמר... מה שמעניין יותר את תמר... מה מעניין אותי? מה תפקיד הגלידה, אוטו הגלידה, שאיתו את תרמת לתלמידות. אז אני כבר... הייתי מרחישה, אבל הוא צודק ב-100%. אני רק חייבת לענות על הרשת, שכן, גם רשת חברתית, כי היום אנחנו מבינים שבית ספר חייב לעבוד בצורה הוליסטית ועם האקוסיסטם. אז כן, אני גם פונה ברשתות, ויוצרת שיתופי פעולה, שהם לא דווקא בית הספר, ובכלל, ההבנה, הקורונה עוד חידדה לנו את זה, שהמרחב הפיזי הוא מגבלה. להפך, בואו נוציא אותם, נפגיש אותם, שירו, שיפתחו, וזה הגופים שבעזרת הרשת והרשת, והרשות אני מגיעה גם אליהם. עכשיו, האוטוגלידה זה בעצם היה חלק ממה שהבנו, שאם הבנות לא יכולות להגיע אלינו, אנחנו צריכים להגיע אליהם.
ולצאת החוצה. והגענו עם אותו גלידה לכל מקום שהבנות נמצאות, כולל היישובים. והמפגש היה כזה מתוק, תרתי מהשמע. מוטי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. למה אתה לא מגיע עם אוטו גלידה? אתה בא לפה כל יום חמישי, מפנק את כולנו, אשתייה ובייגלה, תגוון גם לאוטו גלידה. איך נולד הנושא הזה של אוטו גלידה? אנחנו לא נעזוב אותך עם זה. אולי אני אגיד שלבוא לפגוש את תלמידות ולתת להם חוברת עבודה זה קצת מבאס. אבל שאתה בא עם משהו מתוק ולא צפוי, ואתה מעצב את האוטו גלידה כמו שצריך, וכולנו יודעים מה המנגינה של אוטו גלידה עושה לנו עד היום, אז זה החשיבה מחוץ לקופסה. נהדר, אוקיי, מחוץ לקופסה של הגלידה. מה עוד, למשל, אבל באמת, ברצינות, אילו טיפים את יכולה לתת למנהלים ומורים אחרים? קודם כל, להאמין בבנות ולדרבן אותם. זאת אומרת, אני למשל לקחתי הקבצה של בנות שבאופן טבעי מיועדות לארבע יחידות, ואמרתי, לא, הן ישר הולכות לחמש. אין דבר כזה ישר לתייג אותם בארבע. הצבתי להם רף מאוד גבוה. זה כל הזמן לתמוך בצוות, כי הצוות פה עובד קשה, וכמו שאמרתם, לא מתוגמל כמו שהייתי רוצה. אבל הצוות מדהים, והוא עושה מעל ומעבר, אז לתמוך בו ולפרגן, ולצ'פר גם אותם, לא, כמו אותו גלידה, אבל להם הבאנו למשל ארוחת בוקר, לכל מורה הביתה. אז זה באמת לחשוב, ומעבר לזה, באמת לבנות מעטפת. כי כשאני מדברת על תוכנית פרסונלית, זה לא במקום של האוטוגלידה. זה מעקב צמוד אחרי כל בת, לראות מי תומכת בה, מי נותנת לה עוד שעות. איך אנחנו יכולים להעצים אותה, לא דווקא בתחום הלימודי. הרי היום אנחנו מדברים על להעצים אותם גם מבחינה נשית, והקורונה גם חידדה לנו את המקום של האישיות שלהם שנפגע, והמקום החברתי, אז זה להעצים אותם מכל הבחינות. זה לראות את התלמידה ובעצם לתת לה בוסט, אבל לא של חיסון, אלא בוסט כזה. גם חיסון, גם חיסון, זה חשוב. גם חיסון, כן. ופה בהזדמנות הזאת אני קוראת לכל ההורים שחסנו, כי זה ממש משמעותי. רוחמה ווגל, מנהלת תיכון עמית מעלה אדומים, היה מאוד מעניין לדבר איתך, מאוד מחכים תרתי משמע. ואנחנו שמחים שיש הרבה כמוך. נקווה שיהיו הרבה כמוך. תודה רבה, 100%. יש לנו עוד מקום, אתם מוזמנים. תודה רבה. אנחנו נגיע עם אוטו גלידה. תודה רבה לך, הפסקה קצרה וחוזרים.